יש יומיים בשנה שאנחנו ההורים באטרף על הצילום ילדים. היום הראשון זה הראשון לספטמבר, אם תשימו לב, הרשתות החברתיות מוצפות בתמונות. היום השני, איך לא, חג פורים. אין הורה שלא אוהב לצלם את הילדים שלו, זה חג הילדים, זה חג התחפושות, ואין הורה שלא אוהב להשוויץ עם התמונות שהוא צילם. אז אני איריס בן שושן, ואני רוצה לתת לכם היום 3 טיפים לצילום ילדים בפורים. דבר ראשון, איך לא, רקע. שימו לב לרקע שאתם מצלמים את הילדים. לפעמים אנחנו מצלמים את הילדים כשיש מאחורינו איזשהו עץ או איזשהו עמוד חשמל, ופתאום זה נראה כאילו יוצא לילד מהראש, או שהעץ פתאום מוציא ענפים וזה נראה כאילו יש לו קרניים לילד. שימו לב לרקע מאחוריכם. שימו לב שהרקע לא יהיה רועש מדי ומבולגן מדי, ואם אין לכם רקע פשוט ייצרו לכם רקע. אפילו על איזשהו סדין, רק תדאגו כמובן לגעץ אותו לפני, ויהיה לכם רקע נהדר. ומה קורה כשאנחנו נמצאים בחוץ ואין רקע שהוא מתאים? תתקרבו, צלמו את הילד יותר מקרוב, תעשו לו קלוז-אפ, כדי שלא נראה את כל הרקע מסביב. דבר שני, הרבה פעמים ילדים עומדים מול המצלמה, והם לא יודעים מה לעשות עם הידיים. הם פשוט עומדים כמו איזה גולם. תוסיפו להם אביזרים מהעולם של התחפושת שלהם. ברגע שיהיו להם אביזרים, הם ייכנסו לדמות, הם ייכנסו למשחק, יצאו לכם תמונות הרבה יותר יפות מאשר שהילד יעמוד מול המצלמה, לא ידע מה לעשות וינסה לחייך לכם. דבר שלישי, תשכחו מתמונות מבוימות. את הילד עומד, הוא כבר יודע שמכוונים אליו את המצלמה, יש לו מין חיוך מאולץ, זה לא זה. צלמו את הילדים שלכם תוך כדי תנועה, חבל לוותר על הצילומים האלה. נכון, הרבה יותר קשה לתפוס את הרגע, אבל אתם עם הסמארטפון. עוד דבר אחרון, למרות שאמרתי 3 טיפים, אני רוצה לתת לכם עוד טיפ קטן. צלמו את הילדים בגובה העיניים, וכשאני אומרת לכם גובה העיניים, אני מתכוונת לגובה העיניים שלהם, לא הגובה שלכם, פשוט תתכופפו, צלמו אותם מהגובה שלהם, כדי שהם לא יראו גמדים. וצלמו כמה שיותר, ככל שתצלמו יותר, אני מבטיחה לכם, יצאו לכם תמונות מוצלחות. ויאללה, שיהיה לנו פורים שמח, ואל תשכחו לשתף אותי בתמונות שצילמתם. ביי לכם!